תודה שבאתם. שמענו את ברוך מציג באמת פרויקט מדהים. מי שלא מכיר, אני מאוד ממליץ להסתכל, אפילו להיכנס לאתר שלהם. ואני גם אחרי ששוחחתי עם ברוך בשבוע שעבר, אני לא יודע אם לשאול את עצמי, מדובר בדבר חיובי, כלומר, איזה יופי שיש לנו עמותה כמו חברים לרפואה, איזה יופי שיש לנו חברות תרופות שתורמות לחברים לרפואה, או שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו כמה שאלות מאוד קשות על המערכת בריאות שלנו, כשאין בה נגישות לאנשים שצריכים תרופות. אגב, מדובר על חולים כרוניים, לא על אספירין, רבותיי. אז אולי נתחיל ממך, תמי, מה... כשאת מסתכלת על על התופעה הזו, זה לחיוב או לשלילה? זה עובד. אני חושבת שאנחנו צריכים לחזור בעצם למה הגענו למצב הזה ואיפה אנחנו נמצאים. אין ספק שמה שקורה, שהתוצאה של זה היא מאוד לחיוב. אבל בואו נבין מה קורה, ואם אנחנו בכנס קיימות, אז בואו נדבר רגע על קיימות של משרד הבריאות, או של בריאות בישראל בכלל. מה זה בעצם הקיימות של מערכת הבריאות? זה בעצם הפער שקיים בין העלייה בתוחלת החיים, העלייה בכמות הזקנה, אחוז האנשים מעל גיל 65, שראינו הבוקר את המספרים, לבין הצורך בטיפול בחולים האלה. החולים הכרוניים מהווים כ-70% מההוצאה לבריאות. וההוצאה הזאת היא באותו זמן, מערכת הבריאות יש לה בערך את אותו תקציב לאורך זמן. אז אם יש לנו עלייה בזקנה ועלייה בהוצאה והתקצוב נשאר אותו דבר, חייב להיות איזשהו פתרון שהוא פתרון התנדבותי כרגע לפתור את הבעיה הזאת לחולים. אני שומע פתרון התנדבותי, אבל אני גם יודע שכולנו פה, סליחה, 4 מתוך 5 שנמצאים על הבמה הם אנשי עסקים. ואני רוצה לשאול אותך, תומר, הרי בסוף, בואו נשים את הקלפים על השולחן, מה שאתם באמת רוצים זה שהמדינה תכניס את היד לכיס ושאולי עמותה כמו חברים לרפואה תחדל להיות קיימת במובן החיובי, כי כל התרופות יהיו בסל, כל התרופות שאתם רוצים שיהיו בסל, בסל התרופות, הכל יורידו את ההשתתפות העצמית ובא לציון גואל גם לאנשים שזקוקים לחברים לרפואה וגם לקופה של חברות התרופות. אז התשובה הקצרה היא כן, אני אאמץ את ה... מודל של מנכ״ל משרד הכלכלה, אבל התשובה הארוכה היא כזו. קיימות בתחום הבריאות או תרומתן של חברות הבריאות, התרופות לחברה בריאה יותר, מתחילה בזה שחברות שאנחנו הנציגים שלהם, מקיימות מחקר ופיתוח של תרופות חדשות, תהליך יקר, תהליך ארוך, תהליך מלא סיכונים. אנחנו מצליחים לשכנע את המשקיעים להשקיע בתעשיית התרופות ולא בתעשיות אחרות שיכולות להיות רווחיות יותר או עם פחות סיכונים. ואנחנו מביאים תרופות חדשות לעולם. הצד השני של המשוואה הוא מצד ממשלות ומדינות, להנגיש את אותן טיפולים לציבור. ואם הצד השני לא ממלא את המשוואה, המודל הזה יקרוס. המודל של פיתוח תרופות חדשות יקרוס. ממשלות אגב לא מפתחות תרופות חדשות, אף אחד פה לא יכול לצטט שם אחד של תרופה שפיתחה ממשלה. רק חברות פרטיות מפתחות תרופות. והמודל הזה ימשיך להתקיים רק אם ממשלות ינגישו את התרופות החדשות לציבור המטופלים שלהם. אנחנו מבינים כחברות תרופות שהדרך לשם, אני מגיע לשאלה שלך, הדרך לשם היא לפעמים מתעכבת, לפעמים היא קצת יותר קשה, ולכן ארגונים כמו חברים לרפואה הם אלה שאמורים לגשר, הם אלה שאמורים לסתום את הפרצות שנוצרות. הם בטח לא אלה שצריכים להחליף את המדינה בלהנגיש תרופות לאנשים. אי אפשר להסתמך, לבנות מערכת בריאות שמסתמכת על ארגונים כאלה כדי לטפל בחולים. זה לא מודל שמחזיק מעמד, הוא גם לא יחזיק מעמד. בכסף? מה זאת אומרת בכסף? כסף, היום אנחנו, סל התרופות כל שנה הוא 300 מיליון שקל, חדשים שמתווספים לסל, אז מה, אז כמה צריך? סל התרופות הוא רק מרכיב אחד במשוואה, שמענו פה שתרופות שנמצאות בסל וכאלה זולות מאוד, גם שם השתתפות העצמית מכבידה לאנשים לצרוך אותם, כך שאי אפשר להסתכל רק על סל הבריאות ורק על טכנולוגיות חדשות. אני חושב שמדינת ישראל, בין מדינות ה-OECD מוציאה היום את השיעור הנמוך ביותר, הוא מהנמוכים ביותר על בריאות בכלל. סדר העדיפויות צריך להשתנות. בריאות היא לא פחות חשובה מהרבה תחומים אחרים שמוציאים עליהם יותר. בריאות היא בכלל השקעה, היא לא הצעה. ולכן אני חושב שסדר העדיפויות צריך להביא את מדינת ישראל להעלות בהדרגה את ההוצאה הלאומית לבריאות. אגב, ההוצאה הלאומית לבריאות הולכת ויורדת בשנים האחרונות כשיעור מהתל"ג.
שלמה, אני שואל את עצמי אם בכלל צריך למחוא כפיים לחברות התרופות שתורמות לחברים לרפואה, לדוגמה, כי אולי אתם תורמים למי שגם ככה לא יקנה מכם תרופות, כי מי שמגיע לחברים לרפואה זה אנשים שאין להם לשלם את ההשתתפות העצמית. אפילו את זה אין להם, ואז להם אתם נותנים בחינם, תרופות שגם ככה פגות, לא פגות טוב, עוד 3-4 חודשים כבר אי אפשר לשווק, אבל מאיתנו, דרך קופות החולים, דרך הביטוח, או באופן ישיר מהכיס, מאיתנו אתם גובים את המחיר המלא. אז מה דעתך? אולי אפשר לעשות, לאזן קצת, להוריד את המחיר לנו, ואולי זה יעזור גם לחבר'ה של חברים לרפואה? טוב, אז קודם כל אני חושב שהתשובה משולבת, כמו שידידי תומר אמר, אולי הקהל לא יודע, אבל כדי להביא בכלל תרופה אחת לשוק, העלות היא בסביבות 2 מיליארד דולר, להביא אותה אל השוק. אני מכיר 1.5 מיליארד, זה הולך ועולה. זה כנראה הולך ועולה. אני חושב שברמה הזו אנחנו צריכים להפריד בין תרומה ועזרה לקהילה לבין עלות של תרופות. כלומר, כשאנחנו עוזרים לקהילה, אנחנו עוזרים עוד בהרבה מישורים מלבד החברים לרפואה, שהפעילות שלהם היא מבורכת, אבל רק לידיעה, במדינת ישראל, אולי אתם לא יודעים, אבל מימוש מרשמים הוא 70% מתוך 100, כלומר 30% מהחולים שמגיעים לרופא עם מחלה כרונית בכלל לא מגיעים לבית המרקחת על מנת לקחת את התרופות. אני חושב שזה מעבר לדיון של מחיר התרופה או לא, הדיון הוא ברמה של המדינה. הדבר השני הוא שכן, תרופות עולות כסף, אנחנו חברות שעובדות למטרת רווח, כי אחרת גם לא נוכל למצוא פתרונות חדשים. אני חושב שברמת הכיסוי אנחנו כן צריכים להפריד בין שני הדברים, כי אנחנו לא עושים את התרומה בעצם לחברים לרפואה וכאלה, זה לא למטרות רווח. אני יכול לתת דוגמה אחת קטנה פשוטה, וישנה אחת התרופות שבמקרה של החברה שלנו, אני לא אזכיר את שמה, שהייתה אמורה להיכנס לסל הבריאות כבר לפני 4 שנים. היא נחקרה בארץ, יש בעצם כל החולים שאמורים להיות על התרופה הזו עדיין נמצאים על התרופה הזו ללא חברים לרפואה, כשסך העלות נספגת על ידי חברת נוברטיס. אולי זה עונה לך על השאלה. אתה יודע, אחד החששות זה שאם יגדילו, כזה חשש שמשרד האוצר לפחות, הוא אומר את זה בפה מלא, אחת החששות זה שאם נגדיל את סל הבריאות השנתי, לצורך העניין נאמר מ-300 מיליון שקל בשנה ל-600 מיליון שקל בשנה. לצורך העניין גם זה לא יחסה את כל הדרישות או ההצעות שאתם מגישים לוועדת הסל, אבל לצורך העניין בוא נגיד שאנחנו מכפילים. מה שיקרה זה שאתם פשוט תכפילו או תגדילו את המחיר שאתם דורשים מקופות החולים, או ש... תוסיפו עוד תוואי שאפשר להשתמש בתרופה. בקיצור, אנחנו נשלם עוד 300 מיליון שקל, אבל לא בהכרח נקבל יותר תרופות ויותר בריאות. זה לא פשוט. זה לא פשוט מכיוון שהמחיר מבוקר על ידי משרד הבריאות, והוא מבוקר בעולם גם. בעצם משרד הבריאות לוקח חתך של 4 מדינות באירופה, והמחיר נקבע על פיו, ככה שהמחיר מפוקח על ידי משרד הבריאות, אז להעלות המחיר זה לא כל כך פשוט. כשאנחנו מדברים על תרופות, ההרחבה היא בעצם הרחבה שנבדקת מחקרית ולא תאושר בשום מדינה נאורה או בשום מדינה בלי בדיקה של משרד הבריאות באותה מדינה, בטח ובטח שבישראל. אם אפשר להמשיך את הנקודה של שלמה. כן, אבל אני רוצה רק... אוקיי, במשפט. בקצרה, כן. הדיון הולך לכיוון שאני קצת קשה לי איתו, אני חייב לומר. אנחנו לא ממליצים שסל הבריאות יהיו 300 או 600. התפקיד שלנו לפתח תרופות חדשות, להביא אותם, לרשום אותם, לעמוד בכל הרגולציה, למכור אותם במחיר שקובע לנו הרגולטור, ולהעמיד אותם לרשות החברה בישראל. זו שאלה חברתית. האם החברה בישראל רוצה להנגיש את הטיפולים האלה לציבור? כן או לא? זה לא אנחנו שצריכים להישאל. האם אנחנו צריכים לתרום את התרופות האלה? לא ולא. זה לא המודל העסקי שלנו.
חברות אחרות בתחום החיים, חברות נשק לא תורמות נשק, חברות מזון לא תורמות מזון, וחברות תרופות לא צריכות לתרום תרופות. המודל העסקי שלנו, המחויבות לבעלי המניות, למשקיעים, לעובדים, לספקים, ללקוחות, היא לפתח תרופות חדשות, קיימות, לייצר אותן באיכות סביבה גבוהה, לעמוד בכל הרגולציות, לנהל מחקרים קליניים שקופים, לעשות את כל התהליכים, להיות מחויבים כלפי המשקיעים שלנו, לא לתרום תרופות, זה לא המודל שלנו. יפה, האמת שזה בערך הכיוון שגם רציתי להגיע לאבי, ואז נתחיל גם משם. אבי, אז מה כן התפקיד? מה אתם אמורים לעשות? איך אתם אמורים להשתלב בקיימות הזו של מערכת הבריאות? תראה, בסופו של דבר, ישראל היא מדינה מודרנית, מדינה מערבית, מדינה מתקדמת, ויש ציפייה לאיכות גבוהה מאוד בבריאות וברפואה, והנגשה גבוהה של התרופות המתקדמות ביותר בעולם. זה מה שקורה באירופה, זה מה שקורה בישראל, ואני חושב שהחברים לרפואה זה ארגון מבורך, הוא מראה על היזמות הישראלית, על אופי הישראלי, שאתה איכשהו מנסה לפתור בעיות ולהצליח לקדם דברים. יש מדינות בעולם שהעולם הוא לא מושלם, ואין בשום מקום בעולם שכולם מקבלים את כל התרופות כל הזמן. אז פה לפחות יש איזה ניסיון מסוים כן לעזור. עכשיו אני יכול להגיד לך דבר מאוד פשוט, ואני אתן לך דוגמה, אני אספר סיפור. שהוא משותף, דרך אגב, להרבה חברות, אבל אני אתן את הסיפור אחד, דוגמה למקרה שקרה לנו בחברה, באה אלינו, הגיעה אלינו חולה, חולה שסובלת מסרטן בקיבה, וביקשה מאיתנו טיפול חמלה, טיפול חמלה. אם חד-הורית לחמישה ילדים, התרופה הזאת נמצאת בסל השלב הגרורתי, היא לא נמצאת בסל לשלב שהוא לא גרורתי, והחולה הזאת, אם היא לא תקבל את הטיפול, היא תגיע לשלב הגרורתי. אם היא תקבל את הטיפול לשלב גרורתי, היא תמות. אם תקבל את הטיפול עכשיו, היא תחיה וזה יהיה ריפוי מלא. מכיוון שהתרופה לא בסל, ועדת החריגים של הקופה החליטה שהיא לא תקבל את הטיפול. אין לה גרוש, אין לה אגורה, אין לה כסף, יש לה חמישה ילדים, אם חד הורית. מה אתה עושה במקרה הזה? אז, ואנחנו נמצאים בסיטואציה הזאת מדי יום. כולנו פה נמצאים בסיטואציה הזאת מדי יום. אז בניגוד למזון ולחשמל ולנשק, אנחנו כן לוקחים על עצמנו קצת יותר מאחרים, וכן תורמים וכן עוזרים, ובלמאות חולים ובמיליוני שקלים, למרות שזה לא חובתנו, אבל זה לא התפקיד שלנו. אנחנו לא נבחרי ציבור. יש נבחרי ציבור שקוראים להם פוליטיקאים, הם צריכים לקרוא להם מדינאים, כי אם יהיו מדינאים, הם היו מחליטים על סדר עדיפויות, ויכולים לבוא ולהגיד לציבור, כן, אתם לא תקבלו. אבל הם לא עושים את זה. הם אומרים שכל התרופות נמצאות בסל, מצד אחד, מצד שני, התרופות לא נמצאות בסל, ואנחנו יודעים שהן לא נמצאות בסל. אפשר לפתור את הבעיה הזאת, על ידי הגדלת סל הבריאות, על ידי אישור לקופות החולים למכור את התרופות האלה בביטחונות המשלימים שלהם. יש הרבה מאוד פתרונות, וזה אחות של המדינה ואחות של השרים. ואנחנו, אני חושב שאנחנו כן פה עושים דברים חיוביים וטובים מאוד, ואפילו מצוות לכל האזרחים. אני יכולה להוסיף? כן, כן. אני רוצה רק לכוון את הדיון לכיוון של הקיימות, ושל הקיימות של מערכת הבריאות. בואי נדבר על החלק של חברות התרופות בתוך המכלול הזה. אז אני כבר אדבר גם על החלק של חברות התרופות, אבל בואו נרגע נדבר על המצב שאנחנו נמצאים בו, שהאוכלוסייה מזדקנת וההוצאה עולה. עכשיו, ההוצאה עולה זה לא ההוצאה של התרופות בלבד, זה של הטיפולים. וכמו שתומר אמר, ההשקעה היא בתרופות, כי מכיוון שתרופות גורמות לירידה בהוצאה לבריאות. עכשיו, יש הרבה דרכים לעשות מערכת בריאות בת קיימה. אבל על מנת למצוא את הפתרונות האלה ולעשות באמת תוכנית שתשפיע, צריכים לשבת חברות התרופות, משרד הבריאות, הממשל, הרופאים והאחיות. זה קורה? אתם יושבים עם משרד הבריאות? או כאילו פניתם פעם למשרד הבריאות ואמרתם בואו נשב? אנחנו כן, אנחנו פונים ואנחנו מדברים. ומה הייתה התשובה? ואני יודעת שהיום משרד הבריאות הולך לכיוון הזה לגמרי. מהשולחן עגול כזה של חברות התרופות ומשרד הבריאות? חברות התרופות עוד לא נמצאות שם, אבל משרד הבריאות כן הולך לשולחנות עגולים כדי לדון על תוכנית רב שנתית. אבל זה המקום שצריך לפתור אותו. צריך לגרום שמערכת הבריאות תהיה יציבה לאורך זמן. והדרך לעשות את זה לקחת את כל הגורמים של מערכת הבריאות, לשבת איתם ביחד ולמצוא את הפתרונות. ויש פתרונות, אם תסתכל את מחקר שנעשה באקונומיסט לפני כשנתיים, וזה פורסם לא מזמן, האקונומיסט בפירוש אמר שיש דרכים של מניעה, של טיפול מוקדם
ובדיקות מוקדמות על מנת שניתן לפתור את זה, אבל אי אפשר לעשות את זה לבד. חברות התרופות לא יכולות לעשות את זה לבד. העמותות החולים לא יכולות לעשות את זה לבד. צריכים לעשות את זה ביחד, כל הגורמים במערכת הבריאות, על מנת שבאמת נוכל להגיע למערכת בריאות בת קיימה. תומר, תמי אמרה פה דברים שנשמעים חשובים, אבל ספציפית, מה זה אומר? זאת אומרת, אוקיי, אתה מגיע עכשיו למנכ״ל משרד הבריאות, והוא אומר לך, תומר, שוט, אתה רוצה לעשות ברת קיימה, מה זה אומר? שוב, אני לא בטוח שתפקיד של חברות התרופות לייעץ למשרד הבריאות מה לעשות. אני יכול להגיד לך את דעתי האישית, שמערכת הבריאות בתת תקצוב, מערכת הבריאות בפעילות לא יעילה, והתוצאה היא עגומה, חברים לרפואה משקפים לנו את התוצאה. אבל נגיד היית רוצה אולי, אתה יודע, שמענו את מנכ״ל טבע ישראל מוקדם יותר, שמדבר על חממה שהם הקימו יחד עם פיליפס, בעזרת המדען הראשי ממשרד הכלכלה, אלה דברים? אלה פעילויות ברוכות, זה תפקידה של התעשייה. השאלה אם בבוא היום שהחממות האלה יולידו טיפולים וטכנולוגיות חדשות, יהיה מי שיספק אותם לציבור, סימן שאלה גדול. גם, זה תפקידה של ממשלת ישראל. ככל שעובר הזמן, ממשלת ישראל מספקת לאזרחיה פחות ופחות חדשנות רפואית. הפער בין מה שקיים, מה שרשום, מה שבר טיפול, לבין מה שמאפשרים לאנשים, הפער הזה הולך וגדל. ואני חושב שבסופו של דבר, שוב, לחברות התרופות יש תפקיד חשוב מאוד בלפתח את הטכנולוגיות האלה. אין לה תפקיד בלתרום אותם. אין לה תפקיד בלתת אותם בחינם, משום שאז אנחנו נפעל בניגוד לאינטרסים הציבוריים, גם של בעלי המניות שלנו וגם של החברה כולה, כי הכסף שחוזר ממחירות התרופות האלה, הוא מניע את תהליך המחקר והפיתוח של התרופות הבאות. אני רוצה, אם כך, בכיוון שזמננו ככה עומד להסתיים, משפטים קצרים, אם אפשר, משלמה ואבי, מהניסיון שלכם, איך ישראל עומדת מול העולם, כשאתם במחת מערכת הבריאות, האפשרות בכלל לייצר פה מערכת בריאות ברת קיימה, כי אנחנו יודעים שבסך הכל, עם כל הבעיות שאנחנו גם אוהבים מאוד לכתוב ולקרוא עליהן, אנחנו במצב טוב, בטח מול ארצות הברית, אפילו מול חלק גדול ממדינות אירופה. אז אם אפשר במשפט, איך אתם רואים את זה? שום, אתה רוצה להתחיל? אני חושב שמערכת הבריאות בישראל מספקת את הצורך, אבל לא מספיק. כלומר, אם אנחנו משווים את זה לעולם, אנחנו נמצאים, יש לנו דרך ארוכה לעבור על מנת שהמערכת תתפקד ברמה של מדינות מערביות כמו באירופה. צרפת לדוגמה, גרמניה. כי שם אני יכול לקבל בריאות טובה יותר ופחות כסף? מערכת הבריאות מספקת שירותים הרבה יותר טובים, גם ההוצאה לבריאות היא הרבה יותר גבוהה. אוקיי. אבי, אתה שותף ל... שאלה מה אתה רוצה. אם אתה רוצה להיות בצמרת, אז אתה צריך להשתפר. אם אתה, אם טוב לך, כמו שאתה עכשיו, אז זה גם בסדר. אבל אם אתה יודע, אז... שאלה קיומית כמעט. התרופות נרשמות פה אחרי שנרשמות ב-FDA או באירופה. הטכנולוגיה בדרך כלל לא מוצאות בישראל. אנחנו לא נמצאים, אנחנו נמצאים אולי בצמרת, אבל לא בצמרת הגבוהה. מכיוון שאצלנו בישראל מאוד חשוב, איכות החיים מאוד חשובה, והצלת חיים זה דבר שהוא מאוד חשוב. אנחנו רואים איך שאנחנו מטפלים בשבועים, בניגוד לאולי מדינות אחרות, כמו ארצות הברית, למשל, שלא מנסה להציל את השבועי המלחמה שלה. לנו, הצלת חיים זה דבר שהוא בנפשנו. ולכן יש את ההתגייסות של חברים לרפואה, ולכן יש התגייסות יותר גדולה של חברות התרופות. והציפייה מהציבור, מהממשלה, שנהיה באמת הצמרת הגבוהה ביותר בתחום הזה. אנשים פה לא רוצים לראות אנשים שנפטרים או מתים בגלל שהם לא קיבלו טיפול רפואי. זה לא כך מקובל אצלנו בחברה, וזה קורה. ואפשר לפתור את זה, כי זה רק עניין של סדר עדיפויות של הממשלה.